לכבוד חגיגות ה-70 למדינה, יצאנו לבדוק מה הסיפור של כמה מהמותגים הכי ישראליים שיש. מה הסיפור של דגני הבוקר של תלמה? סיפורה של תלמה מתחיל ב-1938, כאשר דוקטור הילדסהיימר, פעיל ציוני מגרמניה, עולה לארץ ומקים את חברת בלובנד ליצור מרגרינה. לימים הוקמה במחלקה בשם תלמה ליצור מיונז, מרקים ועוד. בשנת 1976 הוקם מפעל תלמה דווקא בערד הרחוקה. ייצור דגני הבוקר של תלמה החל כאשר מנהל השיווק של תלמה דאז חזר מארצות הברית וסיפר על מאכל מופלא שכל משפחה אמריקאית טורפת כל בוקר. וכך נולד הקורנפלקס הישראלי הראשון. קורנפלקס תלמה תפס בענק, והיום במפעל מועסקים מאות עובדים המייצרים דגני בוקר כחול לבן. לאורך השנים תלמה שיפרו, הפחיתו סוכר, וכיום קורנפלקס אלופים של תלמה הוא חלק בלתי נפרד משגרת הבוקר הישראלי. וזה הסיפור של דגני הבוקר של תלמה.